אושרי, מה אתה מצלם? שלום בנים. תסתכל על המצלמה, לא תסתכל על המצלמה. אוקיי. נו מה? למה אהבת את זה? טף. טוב, תודה. התחלתי. אהלן חביבי. מה קורה, ג'וסף? מה אתה רוצים? יוסף, נקץ. מה אתה אספן? אז לא שרתם ממקום. מה הנושא של היום? מה זה של היום חברים? מה הנושא של היום? מושיק. מה? על מה דיבורנו? גם לי לא מותר. זה שעדיין טוב, מדינת טוב, ישראל לא הגיעה לעסקת חטופים. מה? מטומטם. לא רואים אותי, מה זה הדבר הזה? אתה צריך! לך אתה עכשיו לא בשידור, אתה בשידור של 6. מה מטומטם? נו, זוז! רוז מהמצלמה, רוז מהפריים. תן לי מפריע. אבל מה? שפש. עוד פעם. למה? אני גם רוצה להיות בשידור. בשידור. תן בוא תהיה פה לי לידי. לך יצרה, בוא תן תהיה לי פה לידי, מפריע. תעשה תמונה. איזה קוצ'י. רוצה. תגיד, אני בתור גבר. הלך לי האוזן. הוריד לי את האוזן. תעשה לי מנגוף בגלל. עושה לי לפה. כאילו זה האוזן שלי. שקט. שקט. שקט חברים, מה נפשנו של היום? משיקו. ממך יכולת. מה מטומטם? כן? מה יש לך להגיד לגבי הנושא הזה? אני רוצה שידור להכריז על מלחמת אזרחים. טלפונים. אני רוצה להגיד. יאללה, אפשר להיות בטלפונים. דווקא אותו דבר השידור. כן, מישהו מחליף. צא לי מהשידור. צא. לא רוצה. אתה אמור להקשיב. לא. זה סרטון, אתה יודע, זה אמור להיות. עכשיו בוא נראה אתה אמור יוטיוב. להקשיב. מה זה? עשה להם. יואו, תראו. תראו. מה? אני תכף בעיטה. הנושא שלי זה מה שאני רוצה להגיד. אתם יודעים שאני שיגמה? מה אתה שיגמה? שקימה ימימה. סקיבי בי פוילט. סיגמה? אתן לך בוקס עוד פעם אחת, אתה שר את זה. טוב. תוריד קול, לא מוכן לשמוע את ה... כן, חוצפן. אתה חוצפן בתכלית החוצפנות. טוב, עכשיו רשימת מילים. מה המילה הראשונה שלך? אני חושב, אי אפשר... טוב להתחיל ככה, בראייה טובה. מה שנקרא, ציסטפנה. תסתפה? ציסטפנה. יאללה, לפי האלף בית. אותיות לפי האלף בית, על פי יקיר. אולקוס. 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 בישבש. גיליאטונה. גם אני רוצה. דונאטס. תותים. כמה זמן? יורים עליך, נו, יורים עליך. שלייקה. יורים עליך. איך השלייקה? ביי. השלייקה. שלייקה. מה אחרי? וו. ולחסן. וו קליעה. ולחסן. זה. זמבורה. לא, עדיף שאני אגיד. זמבורה. שיותר מבטאי ו... חשלייקה. אני יוצא להפסקה, חברים. אני יוצא להפסקה. חגורה אמרתי. חטא חישגוזאי. אמרתי כבר חגורה. חישגוז. אבל תת עכשיו. תת. טאטה זה בטף נראה לי. בסדר. לא, תת זה בדד. דד. דייד. תגיד כף. יוד. דדפול. תגיד ציון. יום יצאתי להפסקה שקטה.
עכשיו י"א. שתי קרח. מה אחרי? למד. מה אתה סתום? כף, אני למד. אמרתי כף עכשיו. אמרת שתי למד. קרח. כמו שאמר. לא, אחרי י' בא כף. אמרתי כף, כשלי קלח. מה זה כשלי לא קלה? יודע. קשלי קלח. כמו אתה ממציא מילים. לא, אבל אני סבלמצ'ק. אומר שלי קלח, לא קשלי קלח. סבלמצ'ק. זה בנמצ'ק. עכשיו האות למד. מה אתה עושה? למצ'ק. איזה עוד אחר? תביא את זה. הלו, תביא את זה. מטומטם. תביא את זה. עזוב אותי. אני אתן לך איזה בוקס. אני אתן לך בוקס שאפילו ירייה של קוקויוק לא תצליח. של מה? תגיד מילה. מה עוד עכשיו? מם! מיניאטורה. פנה, תראה, יש לי נום חבוטה. חבוטה, יש לנו חבוטה. מהרותו. יש לו חבוטה. מהרותו. יש, השרירים שלי גדולים מדי, אני לא יכול לשבת פה. מה זה? שם שם גדולים מדי? כן. עכשיו סמך. אני גם יכול לשבת. אחד. תראה איך אתה יושב. אתה יושב לי ככה. נו, יש לי סמך. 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 צדיק. צדיק. מה צדיק? עדיין עכשיו. מה, עין. עשיתי לי שידור על זה או מה? עין! אמן. מה עכשיו? עין. מה זה איך זה נראה? מה יש לך? מה אתה קופיף? זה בדקיות. עין. עיון. וולי וולי וולי. עיון בספר? מה אחרי? צדיק. לא, סמך. צדיק, לא? פיי! פה. היי. איזה צדיק. לא. פה. א' ב' ג' ד'. פלוליש. אני עכשיו. פלולה. פיצקה. פיצקה. מה? פלולה. יאללה, צדיק. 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 רומא. צדיק. רומא. צדיק! צדק. צדוק. מה, אני לא אומר. צוציק. תגיד קוף. תגיד צוציק. צוציק. תגיד קוף, נו. צוציק. משהו בעוד קוף, סתום. מה עם סמך? קוק. סבלמצ'ק. קוק. לא, לא. לא. קוקו. אמור להיות מצחיק. קוקו. רייש. בסדר. סקיבידי. הרשג"ד. טוילט. רשג"ד. סקיבידי. סקיבידי. טוילט. יאללה. עכשיו אני. תף. שין. פ"ד. שין. שין. תשפ"ד. שין. איך שין? עכשיו אנחנו בתשפ"ד, חברים. מה אתה רוצה? יאללה. יאללה, טף. עוד שין. טף עכשיו. טף. תף. פ' שין טף. טפלולה. עזוב אותי, טפטויה. דיפלוכסן. דיפלוכסן. תגיד דיפלוכסן. למה יצאת על הפסקה, נו? דיפלוכסן. שום הפסקה. תסתכלו למצלמה כמו איזה מטרידנים. יש ריח של על האש? נכון. קבל לי פוי. בא לי על האש! על האש. לא.